בעזרת השם, נמשיך את הסיפור, המעשה משבעת הקבצנים, ואנחנו לומדים את הסיפור של הקבצן השלישי. נזכיר בקצרה את הסיפור שלו, ובעזרת השם, נמשיך. הבן סיפר שהקבצן השלישי רוצה להוכיח ולגלות שאין חוכמה כמו החוכמה שלו, ואין דיבור כמו הדיבור שלו. ועל זה הוא מספר סיפור. הקבצן השלישי בעצמו מספר סיפור. ואומר, אומר הקבצן השלישי, ויש אר, ועל האר עומדת אבן, ומהאבן יוצא מעיין. ויש כנגד זה עוד אר אחד, בקצה השני של העולם, ועל האר השני יש לב, וזה הלב הוא הלב של העולם. והלב מאוד מאוד משתוקק, הלב מאוד משתוקק אל המעיין. ומרוב שהוא משתוקק אל המעיין, יש לו צער. מדוע? כי הוא משתוקק אל המעיין, אבל הוא לא יכול להגיע אל המעיין. כי הוא לא יכול ללכת למעיין. אז הבן מסביר, מדוע הוא לא יכול ללכת למעיין? כי בגלל שהוא נמצא על הר גבוה ומשם הוא רואה את המעיין, כדי ללכת אל המעיין, הוא צריך לרדת מהאר שלו ולעלות על האר של המעיין. ואם הוא ירד מהאר שלו, יהיה מקום שהוא כבר לא יראה את המעיין. וברגע שהוא לא יראה את המעיין, הוא מיד ימות. לכן הוא לא יכול לרדת מן האר. אז הוא עומד על האר, הלב של העולם, ומשתוקק אל המעיין. ויש לו חלישות גדולה מאוד מזה שהוא כל כך משתוקק אחרי להגיע אל המעיין ולא יכול. ודבר נוסף, אומר רבנו, ויש חמה. והחמה, שמש, מכה בלב של העולם. מדוע היא מכה בו? אומר רבנו, מכיוון שהוא משתוקק ללכת למעיין, החמה מכה בו. ואז, מזה יש לו עוד צער. יש לו צער, עכשיו שני בחינות של צער. אחד, שהוא משתוקק להגיע למעיין. והצער השני זה שהחמה מכה בו. ויש זמן שמגיעה ציפור גדולה, ומסתירה אותו מהחמה, ואז יש לו קצת מנוחה. וגם שיש לו מנוחה, עדיין הוא משתוקק אל המעיין. ואומר רבנו, ובאמת, באמת, המצב הזה זה מצב לא נעים, שהלב לא יכול ללכת אל המעיין, ואז כשעומד להיגמר היום, הלב מתחיל להגיד שירות ותשבוכות, ודברי חוכמה וחידות אל המעיין, מרוב האהבה שיש לו למעיין. וכן המעיין מחזיר לו, גם כן, שירות ותשבחות ודברי חוכמה וחידות. ואז, כשעומד היום להיגמר, יכול להתבטל כל העולם. כך אומר רבנו, מדוע? מכיוון שלמעיין אין מקום ואין זמן. כי המעיין הוא מעל המקום ומעל הזמן. ואין לו זמן. ואז צריך לתת לו זמן עוד יום אחד שישפיע ללב. אז איך נותנים לו זמן? אז אומר הקבצן השלישי, אני הולך ואוסף ומקבץ את כל החסדים של כל העולם, ואני נותן את זה לאיש חסד האמת, ואיש חסד האמת נותן את זה למעיין, את כל החסדים של אמת. ואז הלב נותן למעיין חסדים של אמת, ומזה נברא עוד יום אחד. אז כל יום בוראים עוד יום אחד מהחסדים של אמת שהקבצן השלישי אוסף. ויש חילוק בין הימים, כי יש יום ראשון ויום שני ויש שבתות וימים טובים וראשי חודשים, ולפי מהות הימים ככה המהות של החסדים של אמת. אומר רבנו, אומר הקבצן השלישי, נמצא שכל קיום העולם תלוי בי. מדוע? כי אלולי שהייתי אוסף את החסדים של אמת ונותן את זה ללב, והלב היה נותן את זה למעיין, אז העולם לא היה מתקיים. נמצא שכל העולם תלוי בעצם במה? בעבודה שלי, ומכאן הוא מביא ראיה שאין חוכמה כחוכמתו. כל זה בקצרה הסיפור של הקבצן השלישי. שבוע שעבר קצת התחלנו לדבר על זה, נגיד את זה, נסכם בקצרה ונמשיך, כי בוודאי כמו שמרגישים שקוראים את הסיפור הזה, כי אין פה מילה שאין פה אין סוף סודות, אין סוף חוכמות, שכל הזוהר וכל כתבי הארי וכל הסודות של התורה, הכל נמצאים בתוך הסיפור הזה של הלב המעיין. זה אחד הסיפורים המופלאים ביותר שרבנו סיפר. וקצת נתבונן, קצת נתבונן במהלך של הסיפור. שבוע שעבר דיברנו, הלב זה עם ישראל, זה הלב שלנו, כי אנחנו הלב של העולם. והמעיין זה האור של הקדוש ברוך הוא שיורד ושופע לעולם.
ובלי האור של הקדוש ברוך הוא אין קיום לעולם, זה ודאי אנחנו יודעים את זה. אבל אבינו מגלה לנו שאנחנו לעולם נמצאים בהשתוקקות וכיסופים לקבל את האור של הקדוש ברוך הוא. ואי אפשר להגיע לשלמות קבלת האור בעולם הזה. בעולם הזה האדם לעולם יהיה בחסרון. מדוע? כי מכיוון שככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שתמיד אנחנו נהיה חסרים. אומר בעל הסולם, מדוע הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שתמיד נהיה חסרים? אומר, מכיוון שעצם המציאות של החסרון היא גורמת להתחזקות הרצונות והעבודה של האדם. כי ברגע שאדם מקבל את כל מה שהוא רוצה והוא מלא ושלם במה שהוא צריך, באותו רגע הוא כבר מפסיק לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מתי אנחנו מתעוררים לעבוד את הקדוש ברוך הוא? מתי שאנחנו נמצאים במצב של חסרון. כל עוד האדם בחסרון, אז החסרון עצמו יגרום לאדם להתעורר, להתעורר לעבוד את הקדוש ברוך הוא. לכן אומר בעל הסולם, יש זמן שאדם מאוד רוצה להשיג משהו, ברוחניות, והוא השיג את זה. הוא רצה להשיג משהו והוא השיג את זה. ברגע שהוא השיג את זה, מיד הוא מפסיק לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי עכשיו הוא קיבל את כל, הוא קיבל את כל השלמות שלו. לכן, מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן לאדם כמה דקות לנוח, ובמקרה הטוב נותן לו שעתיים לנוח, ופתאום עוד פעם הכל חסר. עוד פעם מתחילים את כל המהלך, והי ערב, והי בוקר. הערב זה החסרון, במשך היום אנחנו עובדים, יוצא אדם לעמלו, מבוקר, אומרת הגמרא, מעלות השחר עד צאת הכוכבים, מה זה העמל האמיתי? לקבל את האור. מקבלים את האור, השלמנו את האור, בלילה, עוד פעם החסרון. כך זה המהלך. לכן, אומר בעל הסולם, ובאמת היסוד הזה, זה יסוד של כל בריאת העולם. כי האדם, ברגע שאדם יש לו את כל מה שהוא רוצה, אז באותו רגע הוא נרדם, הוא כבר אין לו, אבל העולם הזה זה עולם של עבודה. לכן, זה המציאות שהלב לא יכול להגיע למעיה. באמת, לעתיד לבוא, יבוא משיח צדקנו, אז הלב והמעיין התאחדו בהתאחדות נצחית. אבל עכשיו, בעולם הזה, חייב להיות המציאות הזאת שלעולם הלב משתוקק. וזה הכוח והגורם שלנו להתעורר ולעבוד. אפשר לראות את זה, זה כלליות. באופן כללי זה כל המציאות. אנחנו יכולים לראות את זה גם בחיים שלנו. הרבה פעמים אדם חי באיזה דרך מסוימת. נניח שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. כל עוד יש לו בעצם את כל הרצונות שלו, כל מה שהוא רוצה וצריך, הכל יש לו, הוא לא יתעורר להתחיל לחפש משהו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא מתחיל להחסיר לו דברים שהוא היה רגיל, מתחיל לצייר אותו, להחריב לו. אם דוגמה, האדם היה לו הרבה ממון, הקדוש ברוך הוא מחסיר לו את הממון. הוא מחסיר לו את הממון, האדם מתחיל לצעוק. הלב מתחיל לצעוק, חסר לי, חסר לי. אבל הקדוש ברוך הוא לא נותן לו עכשיו את הממון. למה? שימשיך לצעוק, חסר לי, עד שיגיע באמת לחיפוש של הנקודה האמיתית, של למצוא את הקדוש ברוך הוא. אז ככה הקדוש ברוך הוא עושה, זה כל המהלך של העולם, שהחסרונות למעשה זה כוח מניע, מניע את כולנו. זה היסוד הראשון של הלב, של הלב המעיין. הנקודה השנייה, אומר רבנו, אבל באמת ללב יש צער. ללב יש לו צער. בעצם החסרון יש ללב צער. אז עצם, זה הצער הראשון שרבנו אומר. שבגלל שהלב לא יכול להתאחד, לכן באמת בעולם שלנו, לעולם יש מידה מסוימת של צער. וזה, רבנו אומר שזה סוד צער השכינה. שאנחנו מרגישים את צער השכינה, כי אנחנו לא יכולים להגיע אל המעיין, לאחדות של המעיין. זה דבר אחד. אבל רבנו אומר, רבנו מכניס לכל התמונה, עכשיו עוד בחינה, עוד גורם, וזה החמה. אומר רבנו, החמה מכה ומצערת את הלב. למה היא מצערת את הלב? רבנו אומר, מחמת שהלב משתוקק אל המעיין, לכן היא מצערת אותו. ורבנו אומר פה יסוד מאוד מאוד עמוק בנקודה הזאת. אומר, מי זה החמה? החמה, אומר רבי נתן, זה כל כוחות היצר הרע, שרוטפים אחרי האדם לצייר אותו בכל מיני בחינות. לפעמים היצר הרע מעמיד אותנו בניסיונות של תאוות, של מידות לא טובות. לפעמים היצר הרע מצייר אותנו בדברים אחרים. זה בכל מיני בעיות שהוא גורם לנו בחיים שלנו. אם זה בעיות של פרנסה, של שלום בית, חינוך ילדים, לפעמים אדם לא מסתדר עם עצמו, לא מסתדר עם החברים שלו וכן הלאה. כל זה רדיפת החמה. החמה רודפת אחרי הלב, אחרי הלב. רבנו אומר, כל כוח
כל הכוח של היצר הרע לצייר את האדם, זה בא רק מחמת שאין, שהלב משתוקק אל המעיין. מה עומק הדברים? שבגלל שחסר לנו את הקדוש ברוך הוא, שחסר לנו האחדות עם הקדוש ברוך הוא, מזה היצר הרע מקבל את כל הכוח. משהו מפתה אותנו במידות לא טובות או בתאוות, בלבולים של אמונה. משהו מצא אותנו בדברים אחרים, בכל מיני איסורים של העולם הזה, הסיבה היחידה שהוא יכול לצא אותנו, מכיוון שאין אחדות שלמה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכן, אנחנו יכולים לראות, לפעמים האדם נרדף על ידי היצרה. איזה תאווה משגעת אותו, או איזה מידה מבלבלת אותו, או יש לו איזה צער אחר, קשה לו בפרנסה וכן הלאה. באותו רגע, אם האדם יקבל הערה מהקדוש ברוך הוא, יקבל בפרט אם הוא יקבל אור של אחדות, אור של התקרבות, אור של דבקות בקדוש ברוך הוא, אז אנחנו יכולים לראות שבאותו זמן מתבטלים כל האיסורים. אין איסורים. מדוע? מכיוון שמה יכול להיות? אם זה מידות לא טובות או תאוות, ברגע שאדם מקבל את האור של השם, זה ודאי מתבטל. זה ודאי מתבטל. האדם לא ילך לרדוף אחרי שטויות, ברגע שיש לו את התענוג הכי גדול בבריאה, שזה להרגיש קשר עם הקדוש ברוך הוא. אבל גם שאר האיסורים, הם מתבטלים בנפש האדם. מדוע? מכיוון שאז כל מציאות העולם מתבטלת. כל מציאות העולם מתבטלת בהרגשה של האדם, ברגע שהוא מקבל את האור של הקדוש ברוך הוא. כי האור של התענוג, של השמחה, של האושר בלב האדם, ברגע שהוא מקבל את אור השם, זה פי אין סוף מכל איסורי העולם הזה. אז לכן, ברגע שאדם מקבל אחדות עם הקדוש ברוך הוא, אז מה הוא ירגיש, מה יפריע לו מענייני העולם הזה? שום דבר לא יפריע לו מענייני העולם הזה. אין לו פרנסה, יגיד, יש את השם בעולם. אז השם ידאג לי ברגע שאני אצטרך. או מישהו מבזה אותו. אז אמרנו שכשאדם יש לו, מאיר לו האמונה, ומישהו מצייר אותו, מבזה אותו, אז הוא רואה שם הוויה מעל הראש של הבן אדם שמבזה אותו. הוא רואה הכל לטובה, עכשיו הוא רק מחפרים לי על האבונות שלי וכן הלאה. אז העומק הדבר, מה שרבנו מגלה לנו פה, שבאמת כל המציאות האמיתית שלנו, זה כפי כמה שאנחנו זוכרים לקבל את אור השם לתוכנו. שיש בתוכנו את אור השם, הכל טוב. כשזה נחסר, אז האדם, כל סיבות הצער זה רק בגלל חסרון האור. לכן אומר רבנו שגם החמה בעצמה, מה שיכולה לרדוף, אחרי הלב, ואמרנו החמה זה כל כוחות היצר הרע, זה רק בגלל הפירוד בין הלב לבין המעיין, שזה הפירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה הסיבה היחידה שהיצר הרע יכול לרדוף אחרינו. לכן אומר הרמח"ל, שמה יהיה ביטול היצר הרע לעתיד לבוא? זה לא שהקדוש ברוך הוא צריך ללכת לעשות פעולה מיוחדת ליצר הרע. כשהוא מתגלה, ממילא מתבטל היצר הרע. היצר הרע אין לו מציאות ברגע שאור השם מתגלה. זה כלל גדול, זה חוזר הרבה פעמים בזוהר הקדוש, היסוד הזה. אז זה מה שאומר רבנו, זה הצער של האדם בעולם הזה. הצער של הלב זה הצער שלנו, זה הצער שאנחנו מרגישים בעולם הזה, שזה מחסרון הקשר עם הקדוש ברוך הוא, ואז אנחנו מחפשים תמיד איך להידבק בו. אומר רבנו, אבל יש ציפור, והציפור, בשעה שהיא פורסת את כנפיה, היא מסתירה את החמה מהלב. ואז יש לה לב של העולם, יש לו קצת נייחה. בגלל הכנפיים של הציפור, יש לו קצת נייחה. אומר רבנו, מי זה הציפור הזה? בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, כתוב, הוא מביא לשון הזוהר הקדוש, כתוב, לולי כנפי ריאה, היה אבי גוף על, אבי ליבד האדם יוקד ונשרף. לולי הלב, הריאות, יש לו כנפיים. ועל הכנפיים של הריאות הן מקררות את הלב. ככה זה גם באמת בגשמיות, שהתפקיד של הריאות, אחד מתפקידי הריאות זה לקרר את כל פעולת הלב. הזוהר הקדוש מסביר שיש כמובן לכל דבר בעולם, בפרט בגוף האדם, יש לזה שורש רוחני. מסביר הזוהר הקדוש שיש בחינות בעבודה הרוחנית שלנו שהן מקלות את הצער שהלב מרגיש מהפירוד. וזה סוד הציפור. זה הכנפי ריאה שהן עוזרות לנו להתמודד ולהשקיט קצת את הצער של הלב מהפירוד. אומר, כל זה כתוב בזוהר הקדוש. מסביר רבנו בתורה, בליקוטי מוהר"ן, אומר רבנו, מה זה הכנפי ריאה הלכה למעשה?
מה זה הכנפי ריאה שמשקיטות קצת את הצער של האדם? הוא אומר, רבנו, זה התורה, לימוד התורה. לימוד התורה מאוד מאוד עוזר לאדם לסבול את מציאות העולם הזה. העולם הזה זה מציאות של צער, זה מציאות של שבירה. מכיוון שאנחנו רחוקים, כי יש פירוד בין הלב ובין המעיין, יש פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מה עוזר לאדם לעבור את העולם הזה, להשקיט את הצער, לבטל את זה, אי אפשר לבטל את זה, אבל לתת לאדם הרבה כוח, וגם למעט את הצער, אומר רבנו, זה התורה. זה הכלפי ריאה. כלפי ריאה נושבים על הלב של האדם, נותנים לו רגיעה, נותנים לו מנוחה. מה הסיבה? מה עומק הדבר? מסביר אחד מגדולי המקובלים, הרש"ש, אומר שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא למעשה את העולם, בריאת העולם זה מציאות החסרון, שאנחנו חסרים, חסרים את האור של השם. הקדוש ברוך הוא, כתוב בספרי הקבלה, שהקדוש ברוך הוא המשיך קו אור אחד, מהאין סוף אל תוך הבריאה, הקו הזה זה האור של הקדוש ברוך הוא אל הנשמות. אנחנו בתוך הבריאה, המשיך קו אור אל הנשמות שנמצאים בתוך הבריאה. אומר הרש"ש, הרש"ש שואל שאלה, הקו הזה הלכה למעשה, מהו הקו הזה? אומר, על זה עונה הרש"ש, הקו הזה זה התורה עצמה. מה הכוונה התורה עצמה? כשאנחנו לומדים תורה, לא משנה מה אדם לומד. חומש, משנה, גמרא, ליקוטי מוהר"ן, סיפורי מעשיות, כל דבר תורה. כשאדם לומד, אז אדם קורא בספר, או שאדם שומע, זה מילים, זה אותיות, או שיחה שאדם שומע. בתוך האותיות של התורה, יש את האור של הקדוש ברוך הוא. וזה להבדיל אלף הבדלות בין לימודים של חוכמה חיצונית לבין לימודים של חוכמת התורה. חוכמה בגויים תאמין, חז"ל אומרים, יש חוכמה בחוכמות החיצוניות, ולפעמים גם אם אדם צריך את זה לפרנסה שלו, גם מותר ללמוד את זה. אין בזה, לא בהכרח שיש בזה בעיה. אבל אומר הרש"ש, גם אם אדם לומד חוכמה חיצונית, אין בתוך החוכמה החיצונית את האור של הקדוש ברוך הוא. ובאותיות התורה, בחוכמה של התורה, בשכל של התורה, יש אור אין סוף שנמצא בתוך הלימוד של התורה. אנחנו לא רואים את זה. אנחנו פותחים ספר, אנחנו רואים אותיות. פותחים חומש, בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. פותחים משנה, ממתי כהנים נכנסים לאכול בתרומתם, וכן הלאה. בכל דבר ודבר. מתי קוראים את שמם, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. לכאורה, אנחנו לומדים פה הלכות, לומדים חומש, לומדים גמרא וכן הלאה. אומר הרש"ש, אבל צריך לדעת, זה רק בהסתכלות החיצונית של הדברים. בכל מילה של התורה, של הרעיון של התורה, זה בכל חלקי התורה. תורה, נביאים, כתובים, גמרא, משנה, זוהר, לוקיותי מהר"ן, כל ספר שהוא בא מצד הקדושה, יש בתוך האותיות של התורה, בתוך האותיות יש את האור של הקדוש ברוך הוא. לכן, בן אדם, בשעה שהוא לומד, וזה לא משנה, כל אחד לומד מה, לפי היכולת, לפי הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לו. וזה הבחינה, אחד המרבה, אחד הממית. ברגע שאדם לומד, על ידי הלימוד של התורה, אדם מקבל את האור של הקדוש ברוך הוא בתוכו. הלימוד בעצמו, יש בו אור פנימי בתוך הלימוד. לכן, זה מאוד, מי שיכול, זה מאוד דבר, מעלה מאוד גדולה. מי שיכול ללמוד, זכה ללמוד יום שלם, חצי יום, אשרי חלקו. אבל לא תמיד זה אפשרי. אבל אז האדם, יש לו אולי, הוא עובד, או תרדות אחרות. אם האדם יכול לקבוע כל יום סדר, שיש לו לימוד, גמרא, הלכה, משנה, כל אחד מה שהוא יכול. ברגע שיש לו את הסדר הזה, למעשה הסדר הזה מעלה אותו למקום אחר לגמרי. זה אנחנו יכולים לראות, פעם היה איזה סיפור בירושלים. אז בתוך הסיפור, היה איזה סיפור בתוך סיפור, שהיו אנשים קשי יום. זאת אומרת שהיו עובדים הרבה מאוד. הפרנסה הייתה מאוד קשה, היה לפני 100 שנה בירושלים, הייתה הפרנסה מאוד מאוד קשה. והיו עובדים הרבה שעות כדי לחיות ממש ברמה המינימלית. אבל היה לכולם היה קביעות, פעם זה היה דור, לא היה מציאות של אדם לא היה איזה קביעות. לפחות חצי שעה. היו באים, לפני שהולכים הביתה, מנחה ערבית, היו לומדים. היו לומדים משניות, גמרא, עין יעקב, כל אחד לפי בחינתו. אז הוא כותב שם שהם הרגישו בחוש איך הסדר הזה של הלימוד בסוף היום היה מעלה אותם, היה מעלה את הנשמה שלהם לעולם אחר לגמרי. פתאום שוקעים בתוך איזשהו, היה, אם זה היה סבל, ירקן, כל היום מסתובבים עם העולם הזה, עם הגשמיות של העולם הזה,
אבל הזמן הזה שהיו לומדים תורה, באותו זמן הנשמה מתרוממת לעולם אחר לגמרי. וזה נותן כוח לאדם, נותן כוח לאדם לעבור ולסבול את כל העולם הזה. לכן, רבנו אומר, הציפור זה הכנפי ריאה שמשקיטים מהלב. שמשקיטים מהלב, משקיטים מהלב של של העולם, שזה אנחנו, משקיטים איתנו את הצער של מציאות העולם הזה. לכן, העניין של לימוד התורה, וצריך לדעת, זה לא הולך לפי כמה שאדם לומד או לפי עומק העיון, אלא השאלה היא אם אדם מנצל את הכלים שהקדוש ברוך הוא נותן לו, כל אחד במקום שלו. ברגע שאדם מנצל, לפעמים זה יכול להיות אפילו חצי שעה ביום, אדם לומד, זה כבר מתחיל לשנות לנשמה שלו את כל המציאות שלה. זה מעלה, הלימוד מעלה את הנשמה למקום אחר לגמרי. ולאט לאט ככה האדם זוכה על ידי האור שיש בתוך התורה, הוא זוכה יותר ויותר להתחזק ולהתקרב אל המעיין. אז זו הבחינה של הציפור שמשקיטה את זה. אבל אומר רבנו, הוא באמת אומר, בסוף היום הלב רואה שעומד להיגמר היום, והמעיין עומד להסתלק. ואם הוא יסתלק, חס ושלום, מתבטל העולם. ואז הוא מתעורר בכיסופים וגעגועים מאוד גדולים אל המעיין. הלב מתעורר בכיסופים גדולים מאוד אל המעיין, ואז הקבצן השלישי מקבץ את כל החסדים של אמת, ומביא את זה ללב, והלב נותן את זה למעיין, וכך יש, כך נברא עוד יום. זה צריך לדעת, שבוודאי הדברים עמוקים מאוד מאוד, אמנו פה רומז לנו יסודות מאוד גדולים בכל מהלך ודרך בריאת העולם. מה שרבנו אומר, שבסוף היום עומד העולם להיפסק, צריך לדעת שזה באמת כך. באמת, בסוף היום העולם עומד להיפסק. זה לא, שלא רק הקדוש ברוך הוא קבע שבהכרח יש יום למחרת. אלא, צריך שיהיה חסדים של אמת בעם ישראל כדי לברוא את יום המחרת. ואומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, אם חס ושלום, חלילה, חסרים חסדים של אמת, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להחריב את העולם, אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, הקדוש ברוך הוא לוקח נשמות של צדיקים שבזכותם יהיה עוד יום אחד שיברא עוד יום. זה לא פשוט, כי הזמן הוא לא מציאות, לא מציאות תמידית, אלא אומר, זה כתוב בספרי הקבלה, אלא הזמן הוא מציאות שהקדוש ברוך הוא ברא. ולא רק שברא פעם אחת, אלא כל יום הוא בורא את הזמן. ובריאת הזמן היא לפי מהות העבודה שלנו. שיש חסדים של אמת בעם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא בורא את היום הבא בדרך של חסד. אבל אם חלילה חסר חסדים של אמת, אז הבן אומר, זה יכול לגרום, חס ושלום, לשפיכות דמים. מדוע לשפיכות דמים? כשנהרגים על קידוש השם, או צדיקים נפטרים מן העולם, אז הפטירה שלהם היא בוראה את היום הנוסף. אז זה כבר התעוררות אחת, להבין את גודל העניין, גודל העניין של מה זה נקרא, או כמה חשוב העניין של חסד של אמת. בפשטות, בצורה הפשוטה, מה זה חסד של אמת? שאדם עושה חסד עם הזולת שלא על מנת לקבל, לא לקבל שכר על הדבר הזה. התרבות שלנו, כל התרבות שלנו, בפרט התרבות המערבית, זה שכל בדיוק הפוך. אתה לא עושה שום דבר לזולתך, אלא אם כן זה משתלם לך. אתה צריך, ואנחנו, לצערנו הרב, זה כל כך נכנס בתוכנו, שאנחנו אפילו כבר לא שמים לב, ברגע שאנחנו עושים איזשהו טובה לשני, מיד אנחנו כבר, זה כבר נעשה ממילא, לא שעכשיו צריך לתכנן את זה. זה נעשה ממילא, אנחנו עושים את כל החשבונות מה אנחנו מקבלים. ואם אנחנו לא מקבלים, אז במציאות האמיתית, ב-99% מהמקרים אנחנו לא עושים. העולם מתקיים על האחוז הזה שבמקרה אנחנו עושים חסד של אמת. וגם כן, גם זה בדרך כלל בדרך של הכרח ואונס. אונסים אותנו לעשות חסד של אמת. מדוע? כי כל התרבות מחוץ לתורה זה בדיוק הפוך מהנקודה של חסד של אמת. לא לעשות שום פעולה, אלא אם כן אני רואה מראש. אני מקבל חצי מהתשלום, אני מקבל מראש, וחצי מהתשלום מיד עכשיו אני גומר לעשות החסד של האמת. זה נקרא הנקודה של האינטרס. ואני רוצה לדעת, כל התרבות המערבית זה תרבות של אינטרס. היא השרישה את זה בתוכנו. כל כך זה עמוק בתוך הנשמה שלנו,
הנקודה הזאת היא שאנחנו כבר לא שמים לב עד כמה אנחנו עושים חסדים מתוך אינטרס. לכן יש עניין גדול מאוד שלפעמים האדם יעשה מעשים שהוא יודע שאף אחד לא ייתן לו שום כבוד, שום הערכה, אם הוא יכול לעשות דברים שאף אחד לא יודע מה טוב ומה נעים. אבל לפעמים אי אפשר לעשות, צריך שכן ידעו. אל תצפה לשום דבר. יש מקומות שבדרך כלל, יש מקומות שאדם עושה חסד, עוד יבזו אותו. אז אדם אומר, מה פתאום שאני אעשה חסד? גם אני אעשה חסד וגם יבזו אותי? אני באמת, לפי האמת, צריך לרדוף ולחפש את החסדים האלה. שלא יגידו לנו תודה, לא יעריכו אותנו, לא יכבדו אותנו. אומר רבנו, כל העולם בעצם מתקיים מהחסדים האלה. הרבה פעמים, אנחנו קשורים קצת עם בעיות של שלום בית, מגיעים אלינו בעיות של שלום בית. אז הרבה פעמים הבעל, או האישה, תלוי לפי המציאות. אומרים לנו, מה, אני עושה כך וכך וכך, אפילו תודה אני לא מקבל. אני אומר, אשריך זכית. אשריך שזכית. על מה אתה מתלונן? תגיד תודה על זה. תגיד תודה שלא אומרים לך תודה. זה תגיד תודה לשם שלא אומרים לך תודה. תתפלל לזה שלא יגידו לך תודה. העולם נברא שעשית משהו ולא אמרו לך תודה. אבל כל כך קשה לנו, כל כך קשה לנו הדבר הזה, מדוע? כי השכל של 5,775 שנה, זה בדיוק השכל ההפוך. מאז אכלו מעץ הדעת טוב ורע, הנחש כל הזמן מכניס בנו את הנקודה הזאת לעשות חסדים, ועל כל מעשה, אל תיתן לי שום דבר, אבל לפחות, אל תגיד גם כלום. לפחות שאני אראה על הבעת פנים שלך, בעיניים שלך, אני אראה כמה אתה מעריך את זה. כמה זה יקר בעיניך הדבר הזה. זה נותן לי את הכוח לעשות לך טובות. אבל באמת, אנחנו צריכים לדעת, להתבונן בפנימיות של הדבר. זה עד רבה. אדם צריך לחפש איפה הוא יכול לעשות חסד ולא יכירו אותו. ולא ידעו, לא יגידו לו תודה. אם יש מציאות שאדם זכה לעשות חסד וביזו אותו, זה צריך לעשות סעודת הודעה באותו יום. איך הוא זכה? יש לו כנראה זכות מיוחדת בשביים שהוא זכה לזה. אחד מיסודות הבית היהודי זה לאפשר לאדם לעשות כאלה חסדים. זה מציאות בריאת הבית היהודי. אדם עושה חסד, אף אחד לא בבית, אף אחד לא אומר לו תודה. מה זאת אומרת? אתה נבראת לשם כך. נבראת לשרת את הבית. אתה צריך לדעת, אם האדם מסתכל עכשיו בתוך הצמצום, בקטנות של העולם הזה, זה אומר, האדם נכנס לכעסים, הקפדות, אבל צריך להסתכל בפנימיות של הדבר, כל העולם עומד על הנקודה הזאת. זה היסוד הראשון שרבנו אומר בדבר הזה. אומר, הקבצן מספר שהוא אוסף את כל החסדים של האמת מכל העולם, והוא מביא את זה ללב, ואז נברא היום. מתעוררת פה שאלה, בעצם, למה צריך את הקבצן השלישי שהוא יאסוף את כל החסדים? למה שכל חסד של אמת יעלה למקומו? אדם עושה חסד של אמת, הקדוש ברוך הוא כל יכול. אדם עשה חסד של אמת, שהחסד הזה ילך, יעלה ללב, וככה הלב יצטבר אצל הלב כל החסדים של האמת שיש לה בעולם, והלב ייתן את זה למעיין, וככה ימשיך התהליך. למה צריך שיהיה את הקבצן השלישי שהוא הולך מאדם לאדם, מאיש לאיש, מקבץ את כל החסדים של האמת, והוא מעביר את זה, כמו איזה, לכאורה זה עבודה מיותרת. פה מסביר רבי נתן נקודה מאוד מאוד עמוקה. לדבר הזה, אומר רבי נתן נקודה מאוד עמוקה. אומר רבי נתן, ובאמת, מי יכול לעשות חסד של אמת? יש איזה יהודי, אנחנו לא מדברים כנראה על איזה מניין של צדיקים נסתרים, אולי למד וב צדיקים, שיכולים לעשות קצת חסדים של אמת. עם ישראל, אנחנו, בפרט בדור שלנו, בתרבות שלנו, אנחנו יכולים לעשות חסד של אמת. הרי זה כל כך מושרש בתוכנו, הנקודה של האינטרס, אנחנו אפילו לא שמים לב לזה. זה כל כך פנימי בתוכנו, שזה נראה לנו המציאות הטבעית. אני עושה טובה, אני ישר חושב, לפני ואחרי, על מה אני מקבל. לכן, מאוד מאוד קשה להגיע לנקודה של חסד של אמת. אומר רבי נתן, יסוד מאוד מאוד גדול בזה. ואף על פי כן, שקשה מאוד להגיע לחסד של אמת, באמת, בלב האדם היהודי, בפנימיות הלב של האדם היהודי, לכל אחד יש לפחות נקודה אחת של חסד של אמת. זאת אומרת, שגם שיש לנו הרבה פניות, וגם אנחנו מאוד מכוונים לשם אינטרסים, עם כל זה, תמיד יש בתוכנו נקודה של אמת.
כי ככה אנחנו בנויים. האדם בנוי רובדים רובדים. ובתוך הפנימיות של הנשמה שלנו, אנחנו כן רוצים לעשות חסדים של אמת. ויש לנו תמיד, בכל מעשה, כמה שהוא יהיה מלא בפניות, עם כל זה, תמיד יש נקודה של אמת. אבל מי רואה את זה? אנחנו לא רואים את זה. אומר רבי נתן, הקפצן, כל אחד מהקפצנים מרמז על העניין של צדיק האמת. הצדיק האמת, הוא רואה את פנימיות הנשמות. הוא רואה את הנקודה הפנימית בכל אדם, איך בכל אדם יש נקודת אמת, אפילו אם האדם חלילה יהיה באין סוף הסתרות ובאין סוף, בכל הקליפות של העולם, עם כל זה, יש תמיד אצל האדם היהודי, בפנימיות הנשמה של האדם היהודי, תמיד יש נקודת אמת. אין מציאות שהאדם היהודי מאבד את הנקודת אמת. מדוע? מדוע זה ככה? כי בפנימיות הנשמה, הפנימיות של הנשמה שלנו זה אור השם. מצד אור השם, זה מה שאנחנו אומרים בבוקר, אנחנו מודים בבוקר לקדוש ברוך הוא, אומרים, אלוהי, נשמה שנתת בי, תאוריי, אתה וראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, אז האלוהי נשמה שנתת בי, זה הולך על הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן בתוך כל אחד מאיתנו. על זה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. מצד הנשמה האלוקית, תמיד יש לנו נקודה של אמת. אין מציאות שאדם יהודי, לא יהיה לו איזה נקודת אמת בכל המעשים שלו. אפילו אם חליל האדם עושה את הדברים הכי נוראים בעולם, גם יש נקודת אמת בתוך כל זה. מדוע? זה מצד המציאות שהקדוש ברוך הוא נתן בנו נשמה אלוקית. אבל אנחנו לא יכולים לראות את זה. מאוד מאוד קשה לנו לראות ולזהות בנו וגם באחרים שיש פה נקודת אמת גם אולי במעשים מאוד מאוד לא בסדר, בשקרים מאוד גדולים, לפעמים זה גם במקומות של תאומה מאוד גדולה. קשה לנו לראות שיש פה באמת נקודה אלוקית בתוך הדבר הזה, נקודת אמת, נקודה טהורה, אפילו בעבירות ובתאוות הכי גדולות. אנחנו לא יכולים לראות את זה. אומר רבי נתן, כל העניין של הצדיק זה, ככל שהצדיק יותר גדול, כי יש מדרגות אצל הצדיקים. העניין, המושג שהרבה פעמים ראינו, זה הצדיקים שבחינת משיח, צדיק האמת, זה כל העבודה שלהם, זה לעלות ממדרגה למדרגה, ממקום למקום, עד שהם זוכים להגיע למקום כזה שהם יכולים לראות בכל יהודי את הנשמה האלוקית. הם מזהים את זה. זה השגה וזה דעת מאוד גבוהה. הם לא רואים את החיצוניות. הם כן רואים את החיצוניות, אבל הם לא מתבלבלים מהחיצוניות. הם לא רואים, הם רואים בן אדם שלא מתנהג בסדר. עכשיו, הם לא נופלים בראייה החיצונית. והם רואים פה בן אדם לא בסדר. הם רואים את הנשמה האלוקית שיש בתוכו, הם רואים למה הוא מסוגל לעשות, והם מתחילים, על ידי הראייה שלהם, הם מתחילים להאיר את הנשמה האלוקית שיש בתוך האדם. זה העניין, אחד העניינים העמוקים, שהאדם נוסע לרבנו, בכל השנה, בפרט בראש השנה, שהראייה של הצדיק, רבנו, הצדיקים הם חיים וקיימים, חלילה לחשוב שהצדיק נפטר, הזוהר הקדוש אומר, הם חיים, אחרי פטירתם הם חיים יותר מאשר בחיים, ופועלים יותר מאשר בחיים. אחד הבחינות שלהם זה שהם מסתכלים. אנחנו באים לציון של רבנו, מתיקון הכללי, רבנו מסתכל עלינו. מה זה ההסתכלות של הצדיק עלינו? זה מקום רוחני, זה עבודה, פעולה רוחנית. שברגע שהצדיק מסתכל עלינו, הוא מתחיל לעורר את הנשמה האלוקית שבתוכנו, שנמצאת בתוך, באין סוף מסכים ולבושים, שאנחנו לא מכירים אותה. לכן מגיעים לפעמים אנשים לרבנו, אנחנו ראינו, הכי רחוקים בבריאה, אנשים שהם הכי רחוקים בבריאה, ועם כל זה, מגיעים לציור של רבנו, פתאום כאלה התעוררויות של הלב, מתחיל האדם להשתנות, החיים שלו מתחילים להשתנות. מכוח מה זה בא? מכוח הראייה שהצדיק מסתכל עלינו, ורואה את הנקודה של הנשמה האלוקית שבתוכנו. ואז הוא מעורר את הנשמה. אומר רבי נתן, לא רק שהוא מעורר את הנשמה, גם הוא יכול לזהות, אומר רבי נתן, מתוך מעשה שאדם עשה, 999 חלקים, הכל זה פניות, הכל זה יצר הרע, הכל זה אינטרסים, יכול להיות שזה גם תאוות של העולם הזה. נקודה אחת מתוך אלף, יש בה לשם שמיים תמיד. בכל מעשה, לפחות נקודה אחת מתוך אלף לשם שמיים. אומר רבי נתן דבר נפלא. זה מה שהקפצן השלישי אמר, שהוא אוסף את כל החסדים של האמת, הוא אוסף את כל הנקודות הטובות שיש בכל מעשה של יהודי,
ואת זה הוא מעלה לקדוש ברוך הוא, את זה הוא נותן ללב של העולם, והלב של העולם נותן את זה למעיין, ומזה נברא כל יום. לכן העין הטובה שהצדיק מסתכל עלינו, העין הטובה שהצדיק מסתכל עלינו, זה קיום העולם. כי בזה הצדיק בעצם ממשיך רחמים וחסדים על עם ישראל. והרי שהוא דן אותנו לקו זכות, ורואה את הנקודה הטובה. עכשיו, מה עם ה-999 הנקודות הלא טובות? הוא גם יודע לסנגר וללמד זכות על הנקודות הלא טובות. הוא מוכיח לקדוש ברוך, הוא אומר לקדוש ברוך, תראה כמה הם אשמים בזה. מה אתה רוצה? דור של אינטרנט, דור של כל הפריצות של העולם, כל היצרה של העולם, מה אתה מצפה מהדור הזה? ואז בלימוד זכות הזה ובעין הטובה הוא מקבץ את הנקודות הטובות וכמה דברים נעשים מהקיבוץ של הנקודות הטובות. הדבר הראשון מה שרבנו אומר פה, נברא העולם, העולם נברא מכוח הדבר הזה. הכוונה שנברא עוד יום, מקיבוץ הנקודות הטובות נברא עוד יום. והיום שנברא, כפי כמה שיש נקודות טובות, כך הוא נברא ברחמים ובחסדים. כשאנחנו רואים שחלילה, חס ושלום, יש דינים בעולם, צריך לדעת, יש איסורים, יש שפיכות דמים, כל מיני בחינות, הכל זה, רבנו אומר, לפי איך שנברא היום. כל יום אנחנו בורים אותו, לפי המעשים שלנו, ככה אנחנו בורים כל יום ויום. הצדיק מוסר את הנפש, בכל יום הצדיק מוסר את הנפש, לברוא את העולם, לברוא את כל הבריאה, בבחינה של רחמים וחסדים, שלא יצטרכו להיות איסורים על עם ישראל. וזה על ידי הראייה שלו. ועל ידי זה גם, עכשיו גם מתעוררות הנשמות לחזור בתשובה. על ידי העין טובה. זה הזכרנו, לפני תשעה באב, הזכרנו את היסוד הזה. שעל ידי הלימוד זכות והעין טובה, זה העבודה שלנו. אבל אצל הצדיק זה בשלמות מאוד גדולה. זה מה שכתוב, שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, ברנה את הירדן ויראה את הארץ, את ההר הטוב ואת הלבנון. ובאמת, בפרשת השבוע שקראנו, משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא שני דברים. הוא ביקש שני דברים מהקדוש ברוך הוא. בפרשת ויתחנן, הוא אמר, אברנה ויראה את הארץ הטובה, אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. מה ביקש משה רבנו מהקדוש ברוך הוא? משה רבנו ביקש מצד אחד מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי, תרשה לי לעבור את הירדן ולהיכנס לארץ. זה בקשה אחת. אבל בבית הוא אמר, עוד דבר, עברה נעה זה לעבור את הירדן, וראה את הארץ הטובה, זה הבקשה השנייה. הוא ביקש לראות את הארץ. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אמר לו, בקשה אחת אני לא יכול למלות, בקשה אחת אני כן למלא. לעבור את הירדן, אתה לא תעבור את הירדן. אבל לראות את הארץ, אתה יכול לראות את הארץ. הוא אמר לו, עלה ראש הפסגה ושא עיניך, ימה וצפונה ותימנה ומזרחה, רואה בעיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. רואים שהקדוש ברוך הוא, את הבקשה השנייה של משה רבנו, הקדוש ברוך הוא מילה. הוא הסכים. הוא אמר לו, אתה לעבור או לא תעבור, אבל תעלה לראש הפסגה, ומשם תראה את כל הארץ. שימו לב, הוא אומר, ימה וצפונה, נגבה ומזרחה, תימנה ומזרחה, הוא ראה בעיניך. יש פה, אם אנחנו נדייק את הפסוק, כתוב ככה, שא עיניך, ימה וצפונה, ותימנה ומזרחה, הוא ראה בעיניך. שא עיניך, הוא ראה בעיניך. מה זה שא עיניך, הוא ראה בעיניך? כל הראייה הזאת, ודאי שהייתה פה גם ראייה גשמית בפשטות, אבל ודאי שמשה רבנו לא עכשיו רואה איזה סרט על ארץ ישראל, הוא רוצה, הוא אוהב את ארץ ישראל, אז הקדוש ברוך הוא רואה לו איזה סרט. כן, הקדוש ברוך הוא לא רואה סרט בלי מסכים, בלי צילומים. ודאי שכל זה פעל פעולה רוחנית מאוד מאוד גדולה. משה רבנו, כתוב, ימה וצפון, תימנה ומזרחה, זה ארבעה צדדים של רוחות השמיים. אומר הזוהר הקדוש, מארבעה רוחות השמיים, משם יוצאות כל הנשמות. יש נשמות שבאות מימה, יש מקדמה, יש מצפונה, יש מתימנה, הכוונה, צפון, זה שורש כל כוחות ואורות הבריאה. משם באים כל הנשמות. משה רבנו הסתכל בשורש כל הנשמות. מה הוא הסתכל בשורש הנשמות? כדי להאיר לכל הנשמות שיבואו עד ביאת משיח צדקנו, להאיר בהם את האור הזה של העין טובה. להתחיל לעורר את הנשמה האלוקית. כי משה רבנו ידע לאיזה מסכים ולאיזה לבושים ואיזה הסתרות הולכות לרדת כל הנשמות. כבר בראייה הזאת, משה רבנו העיר את הנשמות
לתת להם כוח לשעה הזאת שהם יבואו לעולם הזה ויצטרכו לעבור את כל הניסיונות שלהם. אבל באמת משה רבנו ביקש עוד דבר. מה הוא ביקש? עברה נא את עבר הירדן עד שנראה את ההר הטוב הזה והלבנון. משה רבנו ביקש גם לעבור את הארץ. מדוע משה רבנו ביקש לעבור? מה היה כל כך חשוב לו לעבור את הארץ? לכאורה, כשהוא ביקש לעבור את הארץ, מה הוא בעצם ביקש? בהתחלה הוא רצה להיכנס עם עם ישראל, להיות המנהיג של עם ישראל, כמו שהיה במדבר. הקדוש ברוך אמר לו, לא זה, זה לא יכול להיות, כי אין מלכות נוגעת במלכותה, הגיע זמנו של יהושע בן נון. אתה יודע, אומר המדרש, אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, תכניס אותי כתלמיד. הוא אמר לו, לא, אתה לא יכול גם, אני לא אתן לך להיות כתלמיד של יהושע בן נון. זה ביזיון בשבילך, אתה לא יכול להיות תלמיד של יהושע בן נון. אמר לו משה רבנו, בסדר, תן לי להיכנס לארץ, ללכת דלת אמות בארץ ישראל, אני חוזר את הירדן ואני אקבר בחוץ לארץ. דלת אמות, זה בסך הכל כמה האורך, הרוחב של הירדן. 15 מטר, 20 מטר, הוא כבר היה על גדות הירדן, משה רבנו. אמר לו, רק תן לי לעבור, ללכת 400. הקדוש ברוך אמר לו, גם את זה אתה לא יכול לעשות. ולפני הרבה שנים דיברנו קצת על הנקודה הזאת, שבאמת יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. בבקשה של משה רבנו לעבור את הירדן, יש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. יש, קצת נסביר את העניין הזה, מה משה רבנו ביקש. יש, בקבלה כתוב שיש שני מדרגות ויש שני מיני ייחודים. זה נקרא ייחוד עליון וייחוד תחתון. מה זה נקרא ייחוד? ייחוד זה התפילות, כל אדם עושה פעולה של ייחוד. אבל צדיקים גדולים הם פועלים שעל ידי התפילות שלהם, על ידי הכוונות שלהם, הם עושים ייחוד ואז הם ממשיכים אור רוחני גבוה מאוד, אור של חסדים, אור של דעת, אור של תורה, וממשיכים את זה לנשמות ישראל. ויש בזה, בכלליות, יש שתי מדרגות. יש ייחוד עליון וייחוד תחתון. הייחוד העליון זה להמשיך אור אלוקי לנשמות ישראל, אבל איזה נשמות? נשמות שהן נורמליות. זאת אומרת, מה הכוונה נורמליות? הן נמצאות בעולם הזה. הן נמצאות בתוך מציאות של ניסיונות ושל קשיים, אבל החיים שלהם פחות או יותר שפויים. זאת אומרת, הם שומרים שבת, מניחים תפילין, זה לנשמות כאלה. הייחוד העליון ממשיך אור אלוקי לנשמות האלה. הייחוד התחתון הוא ממשיך את האור של הקדוש ברוך הוא לנשמות שנפלו לנוקבה דתאומה רבה. שנפלו לתאוות, לשיגונות מאוד גדולים, אז הייחוד התחתון מהבחינה הזאת הוא יותר עליון מהייחוד העליון. בזה שהוא יכול להמשיך את אור השם של אמונה ושל דעת לנשמות שנפלו הכי הרבה למטה. אומר רבנו הארי הקדוש, שזה היה הבקשה של משה רבנו. מה הוא ביקש? הראה, עברה והראה. בעניין של הראייה, משה רבנו ידע שהוא יכול לעשות את הייחוד העליון. אבל כדי לעשות את הייחוד התחתון, להמשיך את האור של הקדוש ברוך הוא, אור של אמונה, תורה ודעת, לכל הנשמות שנופלות עמוק עמוק, בשביל זה הוא צריך ללכת דלת אמות בארץ ישראל. כי על ידי ההליכה של דלת אמות בארץ ישראל, נפעלת פעולה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. מאוד גבוהה, שעל ידי זה משה רבנו כיוון להציל ולעזור לכל הנשמות שיהיו עד ביאת משיח צדקנו. גם אלה שיפלו בנפילות הכי גדולות. זה גם מה שכתוב, שאמר, עברה נא, הראה את הארץ הטובה בעבר הירדן, את ההר הזה, את ההר הטוב והלבנון. מה זה עבור את הירדן והראה את ההר הטוב ואת הלבנון? כדי שהצדיק יוכל להמשיך את כל הבחינות האלה אלינו, צריך לדעת, הצדיק לא יכול לחיות במגדל שן. מה הכוונה? אם הצדיק עכשיו נמצא כל היום בתורה, בדבקות, הוא צדיק גדול מאוד. אבל להמשיך השפעות לנשמות ישראל, הוא לא יכול מהמקום הזה. בבחינה מסוימת כן, אבל כדי לעזור לכל הנשמות ולעלות אותם מהמקום שבו הם נמצאים, הצדיק חייב לעבור את כל הירידות של עם ישראל, לחוות את זה בעצמו. זה חייב לעבור עליו כל האיסורים וכל התאוות וכל המידות של כל הנשמות, והוא זוכה לעלות ולתקן את הכל, ואז הוא יכול גם לעזור לכל נשמות ישראל. זה מה שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא. עברה נא את הירדן, מה זה עברה נא את הירדן? הירדן זה סוד הקליפה, כתוב בזוהר, זה סוד הקליפה. הוא אומר, אני רוצה לעבור, עברה נא את הירדן, אני רוצה לעבור את כל הירידות של כל נשמות ישראל, עד שנרד, לאן נרד?
לאנונה סופית. מה זה אנונה סופית? אנונה סופית, אנונה סופית זה סוד הנשמות שנפלו למטה, מתחת לשורה. אני לא בדתו מרבה. אני רוצה לעבור את כל הירידות האלה כדי להגיע להר הטוב ולבנון. מה זה לבנון? הכתוב בספרים הקדושים שהלבנון זה סוד הלובן העליון. זה סוד הרחמים הכי גדולים. לכן הצדיק מוכן ורוצה לקבל על עצמו את כל הירידות כדי לגלות לכל נשמות ישראל את סוד הלובן העליון, שזה סוד הלבנון. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, בקשה אחת אני מקבל, בקשה שנייה לא. את הבקשה לעבור את הירדן אני לא מקבל. שואלים את השאלה הזאת, וכי משה רבנו לא ראוי, קודם כל הוא בא במסירות נפש בשביל עם ישראל. ומי לנו גדול כמשה רבנו שראוי לעבור, להיכנס לארץ ישראל? למה שלא ייכנס לארץ ישראל? אנחנו, יש לנו זכות להיות בארץ ישראל, למשה רבנו אין זכות להיות בארץ ישראל. אומר רבנו הרי הקדוש, שבאמת מה שמשה רבנו לא נכנס לארץ, זה היה לטובתנו. זה מה שגם הוא אומר, והתאבר בי השם למענכם, לטובתכם. כל מה שלא נכנסתי לארץ זה היה רק בשבילכם. מדוע? כי אם משה רבנו היה נכנס לארץ ישראל והיה מגלה את ה... היה פועל את הפעולה הזאת של האיחוד העליון, היה מגלה כזאת תורה, כזה דעת וכזה אמונה, שעוד לא הגיע הזמן שיתגלה האור הזה. זאת אומרת, עדיין לא היו צריכים שיתגלה האור הגדול הזה. המגוון שהנשמות של אותם דורות הספיק להם התיקון בבחינת הראייה. מה שמשה רבנו השפיע בסוד הייחוד העליון, שזה בראייה של הארץ. אבל כדי לפעול את הפעולה האחרונה, צריך לעבור אלפים של שנה. צריכים להגיע לדורות האחרונים, שזה הדורות של העקבתא דמשיחא, שמתחילת הבריאה היה גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שהדורות האלה יצטרכו לרדת עמוק עמוק מתחת לשורה, שזה נקרא הנון האחרונה, הנון הסופית, זה הרגל שלה יורדת עמוק מתחת לשורה, שזה מרמז. זה מרמז למקומות הנמוכים ביותר והירודים ביותר. וזה מצד ההנהגה של הבריאה, זה היה מיועד לדורות האחרונים. רק הדורות האחרונים היו צריכים לעבור את כל הבחינה הזאת. לכן אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ככה מסביר רבנו הרי, אם אתה תיכנס לארץ, אתה כבר תגלה את האור הזה. אין עוד מי שיוכל לקבל את האור הזה, כי עדיין מוקדם לגלות כזה דבר. הנשמות של הדורות האלה עוד לא צריכים כזאת הערה גדולה מאוד. לכן אתה לא יכול להיכנס. וזה הסוד, והתאבר בי השם למענכם. בשבילכם אני לא נכנס לארץ. כדי שלא יתגלה האור הזה וזה יהיה מוקדם. ואם זה מוקדם, זה מבחינת קלקול, זה לא מבחינת תיקון. לכן, כמו שהזכרנו את זה בעבר, זה הסוד של הכניסה של רבנו לארץ ישראל. כשרבנו נכנס לארץ ישראל, כידוע, רבנו הלך דלת אמות בנמל חיפה, אחרי מסע שהיה שם סכנת חיים מאוד גדולה. רבנו הלך דלת אמות בנמל חיפה, הוא אמר לאיש שהיה איתו, זה היה המשמש שלו, רבי שמעון, אמר למשמש שלו, אמר לו, פעלתי כל מה שפעלתי, אני חוזר בחזרה. אחר כך, אז רבי שמעון אמר לרבנו, מה, כמעט מתנו בדרך, עכשיו נחזור לחוץ לארץ. הוא לא הבין, הוא לא ראה מה שרבנו ראה, ולא השיג מה שרבנו השיג. רבנו הייתה דרכו לא להתעקש. אז אמר לו, אתה רוצה לטייל בארץ? בסדר, לטייל בארץ. זה העניין שלך, אתה רוצה? אני לא מתעקש איתך. עברת את כל הדרך, נעשה טיול בארץ. אבל רבנו גילה כבר שבדלת אמות שהוא הלך, הוא פעל כבר את כל הפעולה. איזה פעולה הוא פעל? מה שכתוב פה, הברנה וראה את הארץ הטובה הזאת. הברנה את הירדן וראה את הער הטוב ואת הלבנון. רבנו השיג אז את סוד הלובן העליון. יש רמז לדבר שרבנו, בשעה שרבנו היה בטבריה, בנסיעה הזאת הוא הגיע לטבריה, היה בטבריה צדיק שמאוד מאוד לחץ על רבנו. אמר לרבנו, רבנו תגלה לי מה פעלת כשהגעת לארץ ישראל. רבנו אמר לו שאסור לו לגלות את הדבר הזה. אמר לו, זה לא יהיה לטובה. אבל זה, תאוות היצר הטוב זה נקרא. הצדיק מאוד רצה לדעת מה רבנו השיג, ואז רבנו דרכו הייתה, מתעקשים איתו, הוא לא מתעקש. אז הוא אמר לו, טוב, הוא התעקש איתו כמה פעמים, אז הוא אמר לו, אז הוא התחיל להגיד לו, רבנו התחיל להגיד לו, ומה הוא אמר לו? הוא הספיק להגיד רק משפט אחד, רבנו. אמר לו, האם את סוד ארבע רוחות השמיים, אתה מכיר? ברגע שרבנו אמר את הדיבור הזה, מיד מהפה של רבנו בעצמו, התחיל לצאת המון דם. אז אותו צדיק מאוד מאוד נבעל,
אמר לי, רבנו, אני מבקש מכילה, סליחה, אין שום בקשה, אני חוזר בי לגמרי. הוא נבהל מה שהוא ראה. הוא הבין שבאמת אסור לרבנו לדבר את הדיבור הזה. מה שרבנו הספיק להגיד לו, האם את סוד ארבע רוחות השמיים, אתה יודע? אם נשים לב, זה מה שכתוב גם פה, בפרשה. זה מה שכתוב בפרשה. קדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שא עיניך ימה וצפונה, תימנה ומזרחה. לך תראה את ארבע רוחות השמיים. זה מה שרבנו הספיק לרמוז. זה המשפט היחידי. אמר לו, ברגע שהלכתי את הדלת אמות, אז פעלתי את סוד המשכה. משה רבנו התחיל בזה. משה רבנו התחיל בתיקון הזה ברגע שהוא ראה את ארבע רוחות השמיים. בדלת אמות שהלכתי, פעלתי את זה, את הסוד. זה נקרא סוד האיחוד התחתון. סוד האיחוד התחתון זה לגלות את ההר הטוב הזה והלבנון. זה מה זה ההר הטוב הזה והלבנון? ההר הטוב הזה והלבנון זה היכן שהבת מלך נמצאת, בהר של זהב ומבצר של מרגליות. נסביר קצת מה העומק של הדברים. יש, כשנשמות ישראל יורדות מטה-מטה, אז רבנו אומר, ככל שהחולה יותר גדול, צריך רופא יותר גדול. הרופא, מה זה רופא יותר גדול? במה רופא יותר גדול טוב מרופא קטן? וזה שיש לו רפואות גדולות. זאת אומרת, כשהחולה גדול, צריך רופא גדול שתן לו רפואות גדולות. זה רבנו אמר בדרך של משל. מה זה הנמשל? הנמשל זה, כשנשמות ישראל יורדות מטה-מטה, כמו שזה קורה בדורות שלנו, צריך צדיק שיגלה רפואות גדולות מאוד. והרפואות הגדולות זה תורה. זה השגות אלוקות ותורה שנמשכים מצד הלובן העליון. זה סוד הלבנון. ושם משה רבנו רצה לגלות את סוד הלובן העליון. שזה ממשיך דעת כזאת ועצות כאלה, שברגע שאנחנו מתחברים עם העצות האלה ועם הדעת הזאת, אנחנו מסיים מתחברים ישר עם הר הלבנון, עם הר הטוב הזה והלבנון. אנחנו מתחברים עם הלובן העליון. ובאמת כל עבודתנו בעולם הזה, בדורות שלנו, זה להתחבר עם הלבנון הזה. שזה מגלה את הרחמנות, אומר רבי נתן, זה מגלה את הרחמנות של הקדוש ברוך הוא, בבחינה כזאת שצדיקים אחרים לא יכלו לגלות את זה. נוריד את כל זה לדוגמה, הלכה למעשה, שקצת נבין את הדבר. יש צדיקים שיבוא אליהם בן אדם, ברוך השם, הצדיקים אמיתיים. הם נולדו בדלת אמות של תורה ושל הלכה, וכל החיים שלהם זה תורה, זה קדושה. יבוא בן אדם ויספר להם סיפור, יגיד להם שתראו, מאוד קשה לי, אני נזכר באיפה שהייתי בעבר, הוא יגיד, מה אתה, איפה היית בעבר? הייתי במסיבות טבע בהודו, הייתי בגואה. הוא יגיד, תסביר. אז הצדיק יגיד לו, תשמע, תסביר לי מה זה מסיבת טבע, מה זה הודו, מה זה גואה, הוא לא יודע, הוא לא מכיר את המושגים האלה. אז פעם אמרנו, שמישהו היה מעשה כזה בבני ברק לפני הרבה שנים, אמרתי לזה, ידיד שלי, הלך לספר את זה לרב שלו, אמרתי לו, תרחם על הרב שלך. למה אתה מכניס את הרב שלך? אתה לא יודע שהוא לא יודע שיש כאלה דברים בעולם? אמר לי, אבל מי יעזור לי? אמרתי לו, תראה, הרב שלך, כל ההלכות הוא יגיד לך, שלום בית הוא ידריך אותך, חינוך ילדים הוא ידריך אותך, אבל בבעיות נפש שלך, אתה צריך לחפש רב אחר. אתה צריך לחפש את הצדיק, שבאמת הגיע אל הלובן העליון, והגלה לך, שבעצם הקדוש ברוך הוא נמצא איתך במקום שבו אתה, שאתה נמצא, הקדוש ברוך הוא איתך, לא בלשון מליצה, אלא זה האמת לאמיתה, שבכל ירידה, בכל איפה שהאדם יהודי נמצא, הקדוש ברוך הוא, מה נעשה? מיד הצדיקים יגלה לנו מה לעשות. הדיבורים עם השם, הרצונות, הכיסופים, מיד עוד נותנים לנו חבל הצלה למקום שבו אנחנו נמצא. החבל זה הירדן, זה הנון הסופית, זה החבל הצלה שהצדיק ממשיך למקומות האלה. מי שלא מוכן לקבל, מי שלא יכול, אנחנו לא אומרים, חשוב להגיד, אנחנו לא אומרים את זה בביקורת על צדיקים אחרים. כל צדיק וצדיק יש לו את התפקיד שלו, לא לכל אחד משורש הנשמה שלו, הוא יכול לסבול את לעבור את הירדן, את כל הירידות של נשמות ישראל, כדי לגלות את הלבנון. זה לא שיש טענה כנגדו, פשוט זה לא התפקיד שלו. אבל רבנו, שעבר את הירדן, ומשה רבנו, שרצה לעבור את הירדן, כל הצדיקים האלה, זה נקרא הצדיקים שהם בבחינת משיח. הם קיבלו על עצמם את כל האיסורים האלה, את כל הדרך הזאת, והם יכולים לגלות לנו את הרחמים של הקדוש ברוך הוא בכל מקום שאנחנו נמצאים. אנחנו נבוא לרבנו, נגיד לרבנו, רבנו, אתה יודע, אני בעייתי, א', ב', ג', ד',
ונגיד, אני איתך, אל תדאג. יש לי תורה בשבילך, יש לי עצות. יש לי התחזקות אמיתית, איך אתה תגיע לכל התיקון שלך. מה שצדיקים אחרים לא יודעים את הדבר הזה. לא יודעים שיש רחמים גם במקום הזה. גם במקום של הנפילה הזאת. היה דוגמה פשוטה. וחשוב, אנחנו מציינים, אנחנו לא אומרים את זה בטענה על מישהו אחר. פשוט צריכים לדעת, לעשות את הבירור הזה. זה היה מקרה לפני 15 שנה. אז בא אליי יהודי, ואמר לי, הוא אומר לי, בא אליי בפנים נפולות לגמרי. היה בא תשובה, שנתיים אז, אמר לי, בפנים נפולות לגמרי, אמר לי, אני מעשן בשבת. אז אמרתי לו, בסדר, אז מה אתה עושה אחרי שאתה מעשן בשבת? אמר לי, מה זה מה אני עושה? אתה יודע באיזה דיכאון אני אחרי שאני מעשן בשבת? אמרתי לו, ואחרי שאתה בדיכאון, מה אתה עושה? אמר לי, אני מדליק סיגריה כדי להעביר את הדיכאון. אז אמרתי לו, אז השבת שלך, יש לך שבת גבוהה מאוד. סיגריה דיכאון, סיגריה דיכאון. זה שבת מיוחדת מאוד. אמר לי, טוב, אל תצחק עליי, תשמע, אני מעשן בשבת. ברוך השם, יש לו יראת שמיים. הוא יודע שזה בעיה לעשן בשבת. או גם הוא ישר ירדו לו לתוך הראש כל מיני סרטים, שכל מי שמדליק אש בשבת, מדליקים לו אש בגיהנום, יש הרבה... בצדק, זה כתוב בתורה, זה ודאי זה מי. אמרתי לו, בסדר, אז מה אתה חושב לעשות? אמר, אני לא יודע, אני יודע שאני הולך לשאול רב, הוא יגיד לי שזה, אסור לי, וזהו. אמרתי לו, תראה, ודאי שאסור לעשן בשבת. אין, לא נמצא יותר לעשן בשבת, אבל אמרתי לו, תראה. אבל אתה, בוא תתבונן. אתה 30 שנה התרגלת לחיות בדרך מסוימת. ברגע אחד אדם לא יוצא. לא יוצא ברגע אחד מהמציאות שלו. ככה זה הנפש של האדם. אמרתי לו, כל פעם, אמרתי לו, לפי התורה אסור לך לעשן בשבת. אבל קרה, שהדלקת סיגריה, במקום להיכנס לדיכאון, בוא תעשה משהו אחר. תדבר עם הקדוש ברוך הוא על זה שאתה מאשם. תגיד לו, תרחם עליי. תעזור לי, אני לא מצליח להתגבר על היצר רע שלי. תרחם עליי, אז תעזור לי לא לעשן בשבת. זה, אמר לי, זה מה, הקדוש ברוך הוא מקבל כאלה תפילות? אמרתי לו, כן, יש לו ברירה. מה הוא יעשה? יש פה יהודי בבעיה. מה, הוא לא יעזור ליהודי בבעיה? אתה בבעיה אמיתית. אתה לא מופקר. אתה לא רוצה באמת לעשן בשבת. העובדה שאתה בא ומספר את זה בצער. זאת אומרת, זה מעיד שאתה לא רוצה לעשן בשבת. ובאמת, זה סיפור מדויק מאוד, אמיתי, זה היה פה בחולון. אחרי כמה חודשים הוא הפסיק לעשן, ברוך השם, היום כבר הדברים נשכחו לגמרי, הדבר הזה. זה רבנו יודע לגלות לנו את הדבר הזה. רבנו יודע לגלות לנו, לתת לנו את הכלים איך להתמודד, זה נקרא להתמודד, להתקרב לקדוש ברוך הוא מתחת לשורה. כשאדם שומר שבת והכל בסדר, הוא כבר בתוך השורה. אבל כשאדם יש לו קשיים, בכל מקום של אדם יש לו קשיים, הוא נמצא מתחת לשורה. רבנו, זה הסוד של הנון של הירדן, שיורדת למטה, זה כל אות, זה אור אלוקי, זה צינור להמשיך אור אלוקי. ככה כתוב בספרים הקדושים. אז הרגל של הנון זה להמשיך את הדעת, את העצות לנשמות של הדור שלנו שנפלו לנוג בדתאום הרבה. אז זה מה שרבנו פעל. לכן כתוב שרבנו, מה שרבנו גילה לנו על הסוד של הדלת אמות, זה בדיוק המשך העבודה של משה רבנו. משה רבנו בסוד הייחוד העליון כבר פעל בארבע רוחות השמיים בכל שורשי נשמות ישראל. רבנו פעל את הפעולה הזאת בסוד הייחוד התחתון. להמשיך לכל הנשמות שכל כך נפלו לעומק בדורות שלנו, נפלו כל כך לעומק, רבנו המשיך להם את הנקודה הזאת. אמרנו שיש רמז בדבר הזה, כתוב בהפטרה של פרשת השבוע, שבת הזאת לא, שבת האחרונה לא נקרא על שם הפרשה, אלא על שם ההפטרה. נקרא שבת נחמו. לא שבת והתחנן, אלא שבת נחמו. בגלל החשיבות. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, נחמו נחמו עמי, יאמר השם אלוקיכם. זה לדור שלנו. מה זה נחמו? נחמו זה נחם וב. ככה כתובים נחמו. נחם וב. וב, אומר הזוהר הקדוש, מה זה וב? זה קצת בסוד האותיות, מה זה וב? אומר הזוהר הקדוש, וב זה יוד ארוכה. ככה זה כתוב בזוהר הקדוש. כמובן שהזוהר מתכוון ללמד אותנו פה איזה דבר עמוק. יוד זה נקרא החוכמה הנעלמת. כשיש את האות יוד היא נעלמת. לכן היא עוד קטנה. לציין לנו את העניין שיש פה חוכמה גדולה מאוד, אבל היא במקום עליון. הוו זה עבודת הצדיקים להמשיך את החוכמה מהמקום הנעלם אלן, לגלות לנו את זה. אז לכן, זה הסוד של הנחמה. נחמו
והנחמה זה על ידי ור, על ידי שהצדיקים המשיכו את החוכמה מהמקום הנעלם, מהיוד, אל הוור, על ידי זה נמשכת נחמה לנשמות. אבל כל זה, שיש נשמות שפויות, שיש דור שפוי, אז יש נחמו. מה קורה בדורות לא שפויים כמו הדור שלנו? שנפלו הרבה הרבה מתחת לשורה, אז הנחמו לא מספיק. מה צריך לעשות לבב? חייבים להעביר את להוריד את הבב, להמשיך אותה עוד יותר למטה, מתחת לשורה. ואז אנחנו מקבלים את נחמן, את השם של רבנו. הנחמו זה היה כל הדורות. בדור שלנו כבר לא מספיק נחמו. צריך נחמן נחמן, לכן צועקים הרבה. רבי נחמן, רבי נחמן, שרים. כל זה להמשיך בעצם את האור מתחת לשורה. רמז נוסף יש לדבר הזה, זה שמעתי מהרב. מהרב אלן שליטה שאמר, שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא כבר ניחם את משה רבנו. בשעה שהוא אמר לו, אתה לא תיכנס לארץ, באמת משה רבנו היה צר לו על כל הנשמות שלו יקבלו את התיקון. לא על העניין הפרטי שלו. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, עלי ראש הפסגה, ומי שמע כבר ימשיך התיקון. פסגה, גימטריה, נחמן. אז אמר לו, אל תדאג. תעלה לראש של נחמן, אבי נחמן, תמשיך את אתה תסתכן בסוד הראייה, והוא יתקן בסוד הייחוד התחתון, להמשיך לדורות שלנו. הבחינה הזאת, זה הקיבוץ, זה נקרא הליקוט, של כל הנקודות הטובות שיש בעם ישראל, זה הצדיק האמת, יכול לראות את כל הנקודות הטובות שיש בעם ישראל, על ידי הראייה שלו, הוא מקבץ את זה, אוסף את זה, מעלה את זה לקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא בורא עוד יום בבריאה. זה מה שהקפצן השלישי אומר. עכשיו נתבונן בזה קצת בעוד היבט, עוד היבט נוסף בדבר הזה. עכשיו 10:12, אז בדרך כלל ב10:12 בחולון מותר ללמוד קבלה. אז נסתכל על זה קצת בכמה מילים, קצת על כל העניין הזה בהיבט נוסף. כתוב, רבנו הרי הקדוש מגלה לנו סוד מאוד גדול. הוא אומר שכל העולם כולו זה נקרא ניצוצות של אור אלוקי. זה מה שכתוב בספרים הקדושים, נקרא ניצוצות קדושה. הניצוצות קדושה, כל דבר בבריאה, מהדבר הגדול ביותר, הדבר הקטן ביותר, הכל חייב שיהיה בו איזשהו ניצוץ אלוקי. אם אין בו ניצוץ אלוקי, הוא לא קיים, אין לו מציאות. כל המציאות של הדבר זה הניצוץ האלוקי שיש בתוך הדבר הזה. ומה שאנחנו רואים גשמיות זה לבוש על הניצוץ האלוקי. ממש כמו אדם שמתלבש בבגדים. יש את האדם, יש את הבגדים. כך בכל פרט בבריאה. אנחנו רואים צמח, אנחנו רואים סלע, רואים ים, רואים אגם. כל דבר יש בו את הניצוץ האלוקי. יש דברים שהם נותנים לנו חיות. הם מחיים אותנו. למשל, אדם שומע ניגונים שמשמחים לו את הלב. אדם אוכל, זה נותן לו חיות. אדם רואה טבע יפה, אז זה משמח אותו. בכל דבר ודבר שנותן איזשהו חיות לאדם, זה סימן מה נותן לו את החיות באותו הדבר. זה לא הלבוש החיצוני של הדבר, אלא האור האלוקי, הניצוץ האלוקי שיש בתוך הדבר הזה. זה כלל כל הבריאה כולה, שמה שנותן לנו את החיות, לכן לפי שורש הנשמה של האדם, יש סוג של אור אלוקי, ניצוץ אלוקי, שיותר קרוב לנשמה של האדם, ואז האדם יימשך אחרי הדברים האלה. לדוגמה, יש אנשים שאוהבים מאכלים מתוקים. יש כאלה שאוהבים רק מאכלים חריפים. יש כאלה שאוהבים בשבילהם לראות נופים, זה מעין עולם הבא. יש כאלה רק לשמוע ניגונים. כל אחד יש לו תחביבים, יש דברים שהוא נמשך. מה הסיבה שאדם נמשך לדברים מסוימים ולא לדברים אחרים? וזה ידוע, זה כלל מאוד גדול. שהאדם נמשך לפי שורש נשמתו אל הניצוץ, אל האור האלוקי שיש באותו הדבר. זה מה שגורם לאדם להימשך ולאהוב דברים מסוימים. אם יש בשורש הנשמה של האדם, למשל, חסר לו איזה סוג של ניצוצות של קדושה, שנמצא בנופים יפים, אז תמיד הוא יימשך לראות יופים נפים, או ללכת לטייל, או לראות בסרטים. אם יש לו דברים שקשורים לניגון, אז תמיד הוא יימשך אחרי ניגון. לכל הנשמות יש בניגון, אז כל אחד יש לו לפי בחינתו. ואותו דבר, בכל דבר ודבר, זה לפי שורש הנשמה. ככה האדם נמשך אחרי דברים בעולם שלנו. אז כל העולם כולו זה בעצם עניין הניצוצות הקדושה. זה האור האלוקי שיש בתוך הבריאה. מה העבודה שלנו בזה?
אומר רבנו הרי הקדוש, כל עבודתנו, אם אנחנו רוצים להסתכל על זה בצורה כללית, זה שאנחנו משתמשים בעולם הזה, ואנחנו מעלים את הניצוץ האלוקי לעולם האצילות. זה נקרא תיקון העולם, להעלות את זה לעולם האצילות. מה הכוונה להעלות את זה לעולם האצילות? לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא. איך מחברים את זה עם הקדוש ברוך הוא? על ידי המחשבה, הדיבור, הרגשת הלב שלנו, כך נעשה החיבור. אנחנו בעצמנו, אנחנו הכלי שמחבר. מה הכוונה? שאדם, לדוגמה, אדם אוכל, וברגע שהוא אוכל הוא מקבל חיות, הוא מתעורר. אם אדם אוכל אוכל כשר, לפני האכילה מברך, בשעת האכילה משתדל כמה שיכול לשמוע איזה דבר תורה, אולי להגיד דבר תורה, ללמוד. אגב, מברך ברכה האחרונה, מה הוא עשה? הוא קיבל חיות. את החיות הזאת שהוא מקבל, האדם מעלה את זה לקדוש ברוך הוא, על ידי כל העבודה. זה שהוא הקפיד לאכול אוכל כשר, זה כבר בגלל שהוא שומע לתורה. זה שהוא מברך, הוא מודה לקדוש ברוך הוא על מה שנתן לו לאכול. זה שהוא לומד תורה, זה מעלה מאוד גדולה. אם בתוך האכילה אפשר ללמוד, בגלל שאז באותו רגע זה מעלה את החיות למקום מאוד גבוה. כל זה הופך את כל האכילה בעצם לאיזשהו מהלך שאנחנו מתוך האכילה מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. במחשבה, בדיבור, בהרגשת הלב. ההתחברות שלנו וההתקשרות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא להעלות את הניצוצות הקדושה. אם אדם רואה, יוצא בלילה, הולך לשדה, רואה את השמיים, רואה מה רבו מעשיך השם, ירח וכוכבים, אתה כוננת, מתפעל מהבריאה. ההתפעלות שלו זה לא מהטבע של הבריאה, אלא מהבורא שברא כזאת בריאה. אין צור כאלוקנו, אין צייר כאלוקנו. הוא לקח את ההתפעלות של הטבע, בעצם העלה את זה למקום של התחברות והתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. כך בכל דבר ודבר. אדם שומע איזה ניגון. מתוך הניגון הזה הוא מרגיש כיסופים ורצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו משתמשים בדבר שיש בעולם הזה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שאנחנו מתקנים את העולם, מתקנים את העולם ומעלים את הניצוצות הקדושה אל שורשם העליון, ויש סך, יש כמות של ניצוצות קדושה, ברגע שנגמור לברר אותם מיד באה הגאולה. לפי תורת הסוד, כל העניין של הגאולה זה לגמור לברר את הניצוצות הקדושה. זה כל העבודה של כל יהודי, של כל הצדיקים, בכל הדורות. העבודה הזאת לתקן את הניצוצות הקדושה, יש לה שם. בלשון הקבלה יש מושגים, וכמו שאפשר להגיד אותו דבר בכמה שפות, גם בקבלה, בלשון הקבלה יש לה שם. כל הניצוצות שנמצאים בעולם נקראים שם בן. ככה זה נקרא, יש לזה סיבות בקבלה, זה נקרא שם בן. שם בן זה מרמז על כל הניצוצות שנמצאים בעולם הזה. בשעה שאנחנו מעלים אותם, ומחברים את זה עם הקדוש ברוך הוא, שזה מה שהתורה מלמדת אותנו, על ידי החיבור הזה אנחנו משלימים את הניצוצות האלה, מוסיפים בהם עוד שם. זה נקרא איחוד, עושים איחוד בין שם מה לשם בן. השם מה ושם בן ביחד, זה נקרא תיקון הניצוצות. בפשטות, בדרך העבודה שלנו, זה ברגע שאנחנו מחברים את החיות שיש בעולם הזה, עם האמונה ותורה, היוועדת, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מיד נעשה החיבור הזה בין שם מה ושם בן, ולמעשה חיבור שם מה ושם בן זה תיקון כל העולם. אומר רבנו הרי הקדוש, ששם מה ושם בן זה השמות. זה הדרך להגיד בלשון הקבלה את סדר עבודתנו בעולם. אם אנחנו רוצים להגיד בלשון הקבלה מהי עבודתנו, להעלות ניצוצות של שם בן, לחבר אותם עם אור מה, נעשה חיבור וייחוד בין מה ובין, ובזה כל יום אנחנו מתקנים את העולם. על זה אומר רבנו אריה הקדוש, לקשר את מה שרבנו אריה הקדוש אומר לסיפור של הקבצן השלישי, קצת לראות, זה מעט מעט להסתכל בעומק דברי רבנו. אומר רבנו אריה הקדוש, מה ובין ביחד, גימטריה של מה ובין ביחד, 45, 52, זה 97, זה יצא בדיוק גימטריה זמן. אומר, מסביר רבנו הרי הקדוש, לפי העבודה שלנו היום, בחיבור שם מה ובין ביחד, כך נעשה נברא הזמן. אך זה מה שרבנו אמר, שהזמן הוא דבר נברא, שעל פי עבודתנו נברא הזמן. כשאנחנו זוכים בעולם הזה לעשות עבודת השם, מחברים את שם בן עם שם מה,
אנחנו בורים את הזמן שיהיה ברחמים ובחסדים. אבל אם חלילה לא עשינו את העבודה של שם, בירור של שם בן עם שמה, לא חיברנו את הניצוצות, את האור, את החיות האלוקית עם הקדוש ברוך הוא, אז אין איחוד מה ובן. אין איחוד מה ובן, אין זמן. זה מה שרבנו אומר, אין זמן למעיין. אז צריך לברוא את היום החדש. אומר הזוהר הקדוש, וזה רבנו מביא את זה בלבותי מוהר"ן, וזה מובא בהרבה בספרים הקדושים, ואז צריכים חלילה, חס ושלום, זה כבר לא יהיה, זה רק על העבר אמרנו, צריך להיות שפיכות דמים בעם ישראל. כי על ידי השפיכות דמים, כי כל יהודי שמת על קידוש השם או פטירת הצדיקים, עושה איחוד מה ובן. ככה כתוב בתורת הסוד. אז אם אין איחוד מה ובן שאנחנו עושים בעולם הזה על ידי העבודה שלנו, אז חייב להיות חס ושלום שפיכות דמים ופטירת הצדיקים, שפטירתם תעשה את האיחוד של מה ובן. אז ככה נברא היום. לכן, אומר רבנו, העבודה של הצדיק זה שהרבנו אמר, הוא מקבץ את כל החסדים של האמת, נותן את זה ללב, והלב נותן את זה למעיין. אז רבנו אמר, בדרך הסיפור והמשל, על כל היסוד והשורש של האיחוד של מה ובן. אז הצדיקים, הם, כל עבודתם, זה כל הזמן לעשות את האיחוד של מה ובן. אז איך הם עושים את האיחוד של מה ובן? האיחוד של מה ובן זה לחבר את מציאות העולם הזה עם האמונה, עם הקדוש ברוך הוא. לפעמים הצדיקים רואים, הצדיקים האמיתיים רואים שקשה מאוד עכשיו לעשות איחוד, וחס ושלום יש גזרות על עם ישראל, אז מה הם אומרים לקדוש ברוך הוא? הם אומרים לקדוש ברוך הוא, תוריד אותי בסוד הירדן, בסוד הנון הסופית. אנחנו רוצים לרדת למטה למטה, והצדיק מקבל על עצמו איסורים והסתרת פנים מאוד מאוד גדולה, ובתוך ההסתרת הפנים הגדולה הוא מתחבר באמונה עם הקדוש ברוך הוא. ואז בגלל שהוא ירד עמוק מאוד, אז הוא יכול לעלות הרבה מאוד, כפי הירידה שלו. ככל שאדם יורד יותר למטה, אז הוא יכול ללקט ולאסוף הרבה הרבה ניצוצות, הרבה חלקי בן, הוא מעלה, הוא לא נשבר במקום הזה, יהודי פשוט היה יורד לשם, הוא אוכל מחפר אבון, היינו שם נשארים במקום הזה. תלוי איזה סוג של חשיכה זאת, יש חשיכה שאדם היה אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, טוב פה, תשאיר אותי פה. יש חשיכה שאדם היה מת מרוב הצער והאיסורים. אבל הצדיק יורד לתוך החשיכה הזאת, ומשם הוא צועק לקדוש ברוך הוא, הוא מייחד את שם הקדוש ברוך הוא גם במקומות הכי הכי חשוכים. ואז, בגלל שהוא ירד עמוק מאוד למטה, הוא עושה ייחוד גדול מאוד. כי כפי הירידה, אז ככה אפשר לעשות גם ייחוד. ככל שיורדים יותר למטה, אז ככה הצדיק יכול לעשות ייחוד יותר גדול. אז הצדיקים מקבלים על עצמם מיני חושך, מיני איסורים, מיני הסתרת פנים, כדי לעשות את העבודה ייחוד השם. ייחוד השם זה ייחוד מה ובן. ובזכותם עשה כל יום ויום מה ובן חדשים. אנחנו לא יודעים את זה, כי הם עושים את זה בהסתרה גדולה מאוד ובעלמה גדולה מאוד. אבל אנחנו לא יודעים את זה. אומר, מוסיף על זה רבנו אריה קדוש, ואומר, והיו צדיקים במשך הדורות שהם ראו מה, איזה ניסיונות ואיזה קשיים עם ישראל הולך לעבור, ואז בחייהם הם אמרו לקדוש ברוך הוא, אנחנו מוכנים לקבל בחיינו, כאלה איסורים וכזאת הסתרת פנים, ובלבד שנעשה ייחוד מה ובין לא רק לדור שלנו, אלא גם לכל הדורות הבאים. בשביל, כי הצדיקים כל הזמן רצו רק לעזור לנשמות ישראל. זה הבחינה שכתוב בגמרא, שהצדיקים קיבלו על עצמם איסורים. היו צדיקים, כמו רבי שמעון בר יוחאי במערה. אחר כך הגמרא ממשיכה לספר על הבן של, על בנו, רבי אלעזר ברבי שמעון, ועל רבי יהודה הנשיא, רבי עקיבא, עשרת הרוגי מלכות. אלה היו צדיקים נוראים מאוד, שוודאי שלצורך עצמם לא היו צריכים לעבור כאלה איסורים. כתוב בספרים הקדושים, הם קיבלו את כל האיסורים האלה בשביל כל הדורות שיבואו עד ביאת משיח צדקנו, לעזור לנו. אומר רבנו אריה הקדוש, שלולא עשרת הרוגי מלכות בכלל ובפרט רבי עקיבא, אז אין לשער איזה איסורים עם ישראל היה צריך לעבור עד ביאת משיח צדקנו, כדי לעשות את העבודה הזאת של, של הייחוד מה ובן, כדי לברוא את הזמן. בפטירתם הם עשו את הנפש עשרת הרוגי מלכות. הם היו יכולים בפשטות, הם היו יכולים להיעלם לכל הרומאים, הם היו בעלי רוח הקודש, בעלי השגות, לדעו קבלה מעשית. רבי עקיבא לא היה לו בעיה לברוח מהרומאים. זה לא היה העניין הזה.
אלא הם בררו אם הקדוש ברוך הוא רוצה את מיטתם. שגילו להם, שגילו להם משמיים, שהקדוש ברוך הוא רוצה את מיטתם. רבי ישמעאל, כהן גדול, עלה למעלה לברר. אמר, מה רוצים? רוצים שנמסור את הנפש? אמרו להם, אמר לו המלאך מתת, כך שמעתי מאחורי הפרגות, מסרו את עצמכם למיטה. מסביר רבנו הרי הקדוש, שעשרת הרוגי מלכות, ובפרט רבי עקיבא, פעלו לעשות איחוד מה ובן, שהולך איתנו כל יום ויום עד ביאת משיח צדקנו. כל יום ויום מתעורר הזכות של עשרת הרוגי מלכות. מסביר אחד ממפרשי העץ חיים, רבנו הרי הקדוש, שיש נשמות שהתיקון שלהם היה צריך להיות נורא והיום, ובכל יום הקדוש ברוך הוא מעורר את הזכות של רבי עקיבא, מוציא את הנשמות האלה מקליפות נוראיות, ומתחילים לעסוק בתיקונם, רק בזכות הפטירה של רבי עקיבא בעת חבר. אז זה הבחינה הזאת של הקבצן השלישי, שאומר, אני הולך ומקבץ את כל הנקודות הטובות, הכוונה שאיפה שאנחנו בעצמנו לא יכולים לברר את הניצוצות של שם בן, מדוע אנחנו לא יכולים לברר? כי ההסתרה היא יותר מדי גדולה. אז הצדיק מסייע לנו להעלות את זה. מסייע לנו להעלות את המקומות החשוכים, את המקומות של ההסתרת פנים, להעלות את זה, לעשות איחוד מה ובן. איך הוא מסייע לנו? האדם עכשיו היה באיזשהו מקום. כל האדם, כל אחד עובר. עכשיו איזו הסתרה, איזו ירידה, איזה חושך, איזה ניסיון, איזה קושי. באותו רגע, אנחנו מצד עצמנו, היינו שם, הוא רחום מחפה רבון, שוקעים במקום הזה. הצדיק מאיר בנו, נותן לנו כוח במקום הזה, נותן לנו כוח במקום הזה, ואז אנחנו מזכרים בקדוש ברוך הוא. מזכרים בקדוש ברוך הוא, בזכות הצדיק נעשה על ידינו הייחוד מה ובן. אז יש פה גם זה נרשם לזכותנו. למרות שזה הכל בא מכוח הצדיק, זה נרשם לזכותנו. ואז נעשה ייחוד מה ובן, נעשה ייחוד מה ובן, נברא עוד יום. כך בכוח הצדיק נברא עוד יום. לכן צריך לנסוע בראש השנה לרבנו, שברבנו ייתן לנו את כל הכוחות לעבור את כל המעברים האלה. ומאיפה אנחנו יודעים שדווקא אצל רבנו, אז יש רמז לדבר. רמז אמרנו, מה ואיחוד מה ובן מה זה? זמן. זה נברא הזמן. זה אומר רבנו הרי הקדוש. אז בברסלב הוספנו עוד רמז לאיחוד הזה. זה 97, נכון? מה זה יוצא בדיוק גימטריה? אומן. זה גם זמן, אומן, מה ובן, שנעשה, שנוסעים לרבנו, אז מקבלים את כל הכוח הזה. לעשות את האיחוד מה ובן, שנעשים כל התיקונים. אז כשהציון של רבנו יצא מהגלות, בהתחלה, זה מה זה היה? הבית של גויה, שיש ספק, עד היום יש ספק על הגויה הזאת. היא הייתה בן אדם, שד, מכשפה, זה לא ברור ההגדרה שלה. אנחנו זוכרים איך היא הייתה יוצאת עם המטטה צועקת, אז תמיד היינו, לא ידענו לצחוק, לבכות, לברוח, להישאר. זה היה ממש כמו המכשפה בספרים של הילדים, הייתה ככה דירת. לא, זה לא בלשון גוזמה. הייתה ממש, כאילו ציור מכשפה מהזה. הייתה גרה שם, היא הייתה גרה לציור של רבנו. וברוך השם, לאט לאט פדו את הציון, הוציאו אותה מהנשמה, ואז מה עשו? הקימו את כל הציון. זאת אומרת, מה הקימו שם בעצם? מבנה חדש. הכל זה היה חדש. מה זה המבנה חדש? ברגע שפתחו את הדרך והתחילו לחדש את הציון של רבנו, אמרנו, הוא עושה את כל הייחודים של מה ובן. זה סוד המבנה החדש. מבנה זה גם כן מה ובן. זה הסוד של, זה הציון של אומן, זמן, מבנה, ייחוד מה ובן, שבנסיעה שלנו לרבנו, בראש השנה נעשים בעצם כל התיקונים האלה. מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים מהצדיק את הכוח. זה לא שרבנו יפתור אותנו מהירידות, או מהניסיונות ומהקשיים, רבנו ייתן לנו את הכוח לברר את כל הניסיונות, את כל הקשיים. כשאדם יורד, יש תכלית לירידה שלו. אז זה אומר מנתן, יש במקום שבו הוא ירד, יש שם ניצוצות קדושה. ירדנו בשביל לעלות. ירדנו בשביל לעלות את הניצוצות, ולעשות בכל מקום איחוד מה ובן. איך אנחנו יודעים אם עשינו איחוד מה ובן? אדם ירד. איך הוא יכול לדעת אם הוא עשה איחוד מה ובן? אז שמעתי את זה כבר כמה פעמים, לפני כמה זמן, שמעתי מהרב ברנשטיין שאמר, אם אדם חזר לקדושה, חזר לתורה, חזר לאמונה בקדוש ברוך הוא, זה סימן שהוא מברר את כל הבחינות המה ובן שהיה לו בדרך. והסוף מעיד על ההתחלה ועל כל הדרך. לכן, בעזרת השם, בזכות רבנו הקדוש, עכשיו כל הירידות של כל עם ישראל, יתהפכו רק לייחוד מה ובן, הקדוש ברוך הוא יברא לנו זמן חדש.
רק כמה מילים לחזק את הנקודה. אין אומרים, אין מחזקים אלא את המחוזקים. אחרי כל מי שיכול להמשיך ולעזור בהפצה, תבוא עליו הברכה. עוד דבר אחד, עוד הודעה אחת קצרה. בראש השנה, בעזרת השם, אנחנו לקחנו חדר אוכל אצל שיינר. אז מי שרוצה להיות יחד, ביחד בסעודות, אז יכול להירשם. יש מקום, זה עולה כמו ש... זה כמעט אותו מחיר, זה, אין הבדל, אולי כמה שקלים בין, בכל המקומות. בעזרת השם, כל שנה אנחנו הולכים שם כולם ביחד, יש שם, ברוך השם, השעות של שירי והתחזקות ביחד. אחרי מי שרוצה, אז יכול להתקשר לטלפון, אפשר לרשום את הטלפון, אני אתן לכם את הטלפון, מי שרוצה. רק אני אגיד את הטלפון. אני רק מקריא את הטלפון, מי שרוצה להירשם לאוכל. 050-725-7688.